למעלה, אני יודעתי, צריך לדעת מהדברים שקרה. זה סיכום קצר מאוד, אבל בכל זאת, אני אקרא אומנם לדברי מרן הרב שטיינמן. אני קורא בהתחלה את רב מרן הרב שטיינמן, ואחר כך אני אגיד. אין אנו יודעים חשבונות שמיים על מה עשה השם לנו ככה. וצריכים לדעת שהכל בחשבון מדוקדק וברחמים. אמרו חז"ל, מה יעשה אדם מנצל מחבלי משיח? פירש רש"י, חבלי פחדים וחבלים שיהיו בימיו, מחיל העקוב יעסוק בתורה גמילות חסדים. על כן יחזק בתורה כל אחד לפי יכולתו ובגמילות חסדים. וכן כדברי הלל, וידעלך סני לחבוך לא תביא ולשוב בתשובה השמה, וכל אחד יודע במה הוא צריך לשוב. השם יסיים כאן לך פה, ראשות השם ולשבות. זה מאוד כללי, ושאנשים מחכים לשמוע קצת יותר פירוט. זה נכון, זה דברים חשובים מאוד, אבל ראיתי היום באתר שלי, כמו דיברנו רק על הנושא הזה, נכנסו יותר מ-400 איש כבר לתוך האתר, זה אף פעם לא קרה. משם למדתי כמה בני אדם מחכים למילה, שיסבירו להם קצת מה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו בוודאי לא יכולים להגיד שום דבר לאדם, אבל בכל זאת אני רוצה לצטט שלושה דברים שזה כתוב. אני לא יכול להגיד למה השם עשה את זה, אבל זה כתוב. דבר ראשון כתוב בתורה, כי השם אלוקיך מתעלם בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך בידיך. והיה מחניך הקדוש ולא יראים לך יום הדבר ושם מאחריך. כתוב מפורש, אי צניעות זה סלק את השכינה. זהו, אז צריכים לעשות כל מיני חשבונות, אם זה במלבוש, אם זה בהתנהגות, אם זה שלא מוחים על הדברים לא צניעים. כתוב מפורש, זה דבר ראשון. דבר שני, כתוב מפורש, וזה קרה אסון, דרכו על תלמיד חכם אבן, שיש מחלוקת בין אצלנו, בתוך אצלנו, אז אדם, לא יודע מי יכול היה לעשות את זה, על אחד התלמידי חכמים, המבוגרים, דרכו עליו אבן. זה נורא, כתוב מפורש בספר חסידים, שאם פוגעים בתלמידי חכמים, אז הגויים פוגעים בנו, כך כתוב מפורש. האמת היא שהמקור זה כבר במדרש. במדרש כתוב כך, חבור עצבים אפרים אנחנו. כשיש ערדות בתוכנו, אז חבור עצבים אפרים אנחנו. גם מי שיודע, אני לא רוצה להרבה לדבר, היה בחירות באיזה מקום, והתערבו שם לרעה דברים בינינו, מחלוקות בינינו. באותו יום, כשקראתי זה בעיתון, באותו יום זה קרה, אתמול קראתי זה בעיתון, אתמול קרה. אנחנו צריכים לדעת, בלי אחדות בינינו, אז הגויים שולטים בנו, כך כתוב פורש. אם אנחנו מאוחדים, כתוב, הקדוש ברוך אומר, כשיש אחדות בתוכנו, אז הקדוש ברוך אומר, אנחנו. אפילו אם יש בינינו דברים לא צודקים, אפילו עצבים, עובדי עבודי זורי, אומר הקדוש ברוך הוא אנחנו, למה הטוב יגבר וזה יתוקן הדבר הזה. אבל חלק ליבם, אתה יש שם. אם יש מחלוקת בתוכנו, אז זה כתוב מפורש, כתוב מפורש, שפוגעים בתלמידי חכמים, הגויים פוגעים בנו. הנה, זה קרה, ממש, מיידי, קודם ברוך הוא יגיד מיידי. דבר שלישי זה השמיטה. יש שאלה גדולה מאוד, היתר מכירה. אני רוצה להדגיש כאן, אני לא בא לחלוק על היתר מכירה, זה שייך לגדולי הפוסקים, זה לא זה, אני רוצה רק להסביר דבר אחד. אני מאמין שליתר מכירה יש לזה משמעות גם כן, כי זה גדולי עולם, הייתי איזה עסקו בזה, זה לא ילדים קטנים. אני לא חושב שצריך לזלזל ביתר המכירה, כי יתר המכירה, אנחנו חולקים על יתר המכירה, אנחנו לא נוהגים ככה, אבל אני לא הייתי מזלזל בזה, כי אני יודע שהגדולי עולם עסקו בזה, ומה שטוענים שזה היום לא בסדר, כן בסדר, זה שייך לפוסקים, זה לא שייך לי. אני רוצה רק דבר אחד להדגיש, יתר מכירה ולא הפקע מכירה, זה מה שאני רוצה להדגיש. למה? כל הכוח שלנו בארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו מפורשות. אם אנחנו לא נשמור שמיטה, כתוב, למה צריך לשמור שמיטה? כי לי כל הארץ. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה שומר שמיטה, אז אתה יודע שארץ ישראל לא שייכת לך, זה שייך לקדוש ברוך הוא. ברגע שאנחנו עושים מטעמים לאומיים, לא בגלל הקדוש ברוך הוא, אז זה רע מאוד. שתי דברים נוראים קרה לנו, והכל לדעתי זה בגלל אי שמירת השמיטה כראוי. אחד זה היה מלחמת יום כיפור, מיד במוצאי יום כיפור, 10 ימים אחרי שגמרנו את השמיטה. מלחמת יום כיפור בגימטריה יותר מכירה בדיוק. זה לא בכדי. אותו דבר, כשהיה
ערב שמיטה, בדיוק שמכרו את ארץ ישראל לערבים כדי להפקיע את הקדושה, עשו הסכם אוסלו. מכרו את ארץ ישראל לערפאת, השם משה ברקם. וזה אותו גימטריה, הסכם עזה ויריחו, תחילה זה היתר מכירה. זאת אומרת, פה הקדוש ברוך הוא מוטט לנו. היתר מכירה, אנחנו, כן, יש פסקים שאומרים, לא היתר מכירה. גם היום עברתי בכביש, ראיתי שגננים מטפלים. זה לא, זה יכול בהחלט לחכות שנה שלמה. זה מה שאני חושב, שקדוש ברוך הוא מוטט לנו כאן, לא כשצריך לאכול, או חקלאי צריך לאכול, שלא יאבד את הפרנסה שלו, אז זה שייך שעת הדחק, וזה יש פוסקים שמחליטים. אז אני לא אומר, אמרתי לכם, על היתר מכירה אני לא מדבר מילה. אני מדבר על הפקיע מכירה. גינות? למה גינות? שמיטה לא צריך להיות גינות. גינות לא צריך לעשות משהו. שמיטה לא צריך להיות גינות. פה גם הוא? בדרך, על הסידור של מה, לא גינות ממש, את הגדר של הכביש שקלחי נשרים, יש שם צמחייה פראית, ראיתי שניגשו את כל הצמחייה הזו. כנראה זה יקרה עכשיו, רק עכשיו הגשתי בזה. בשמית הקודמת אני ראיתי אותם עובדים. נזפתי בראש העיר אז, אמר לי, מה אני יכול לעשות, זה לא תלוי בי, זה חברה. חברה שיש איתה הסכמים, היא עושה מה שהיא רוצה. זה מה שאנחנו צריכים ללמד אותם. היתר מכירה כן, היתר מכירה לא. זה הדבר השלישי. דבר הרביעי שצריך לדעת, שבת, שמירת שבת כהלכתה. כמובן, אנחנו שומרים שבת ברוך השם, אבל צריך להיזהר בפתקותי שבת, זה אני ראיתי, שצריך להיזהר. לפעמים אני הולך ברחוב ושומע, דולרים, שקלים, אז כנראה מדברים דברים, אפילו נגיד שדברים מותרים, אבל זה לא מותים בשבת. וזה עיקר הבעיה, ולכן אני חושב שאם אנחנו אצלנו לא שמירת שבת כהלכתה, אז נתראה בתל אביב, דברים חמורים ביותר, שהם פותחים תוכניות בשבת. אם אנחנו לא שומרים מספיק טוב את השבת, וגם אנחנו צריכים לפחות על כך. אלה הדברים שאני חושב שצריך לעשות שיפור בהם, ארבעה דברים הללו. טוב, בשמיטה, זה לא שייך לכל אדם ואדם באופן פרטי, כי אין לנו גינות ברוך השם. אבל אנחנו יכולים כן להשפיע, לא לקנות ממקומות כאלה שמפקירים את הדברים. בדרך כלל, טוב, אני לא רוצה לומר מה לעשות, כי אמרתי לכם, יותר מכירה, אני יודע שזה, יש גדולי עולם שהתירו את זה. הפקר, להעיר לאנשים שעובדים בגינות, שזה ודאי לא צריך. את הדברים האלה, לצמצם, יותר מכירה נועד, א', צריך להיות על ידי גוי שלא יהודי יעשה את זה, טוב, אני לא אכנס בשטח הלכתי. אני רק רוצה לומר, צריך לקחת לתשומת לב, שמיטה זה דבר חשוב מאוד. עצם הדבר שאנחנו יודעים שקצת גם כדאי, הייתי אומר מילה פשוטה אולי כאן, אין לנו גינות שזה נוגע לנו. אנחנו קונים כבר את בחנויות של השכונות החרדיות, הכל כבר מסודר, עם כל, אתה רוצה, אתה יכול לעשות תנאי כמו חזון איש, אתה רוצה, אתה סומך על, על בית יוסף שפירות עכו מלאם בששבית, אני לא נכנס בזה. אבל אני חושב שבשנת השמיטה יש חובה לפחות פעם בשבוע ללמוד את ההלכות. לא בשביל שאתה צריך לדעת, אתה קונה בשוק. אם אתה שומר שמיטה כמו בירושלים, אין לך שום בעיה, אתה קונה בחנויות וגמרנו. של השמיטה, של הבדץ, הוא חסר. אבל מה אם להבין מה הקדוש ברוך חסר בשמיטה? אז אני חושב שצריך לפחות פעם בשבוע לקחת ספר הלכות ללכות שמיטה, כדי לשנן לעצמנו, ללמוד מה... מה הקדוש ברוך הוא רצה מאיתנו, שנתן לנו את ארץ ישראל כדי שנדע שזה ארץ ישראל. אם אנחנו יודעים שארץ ישראל זה קדוש, אז אנחנו יודעים גם כן שהזכות שלנו, ארץ ישראל לשמור תורה, כמו שכתוב, ויתן להם ארץ, כתוב, ארצות גויים ועמה לאומים, למה בשביל לשמרו תורתו וחוקותיו ימצאו. בשביל זה נתן לנו, אז זה מאוד חשוב. אם אנחנו רואים שיש לנו צרות צורה, הקדוש ברוך הוא מוטט לנו, חשוב לי שצריך גם את זה לקבל על עצמנו, שזה קצת, כיוון שאחרת שמיטה נשכחה. אצל האדם הפשוט, שאין לו גינה, הוא קונה את הירקות בלי קדושת שביעית, הוא שוכח שיש שמיטה בעולם. חבל, צריך את זה לדעת, כי אם הקדוש ברוך הוא נתן לנו שנה שלמה להפנים טוב טוב את העניין הזה, ואנחנו מנותקים, אז אני מרגיש שגם זה הפסד גדול, וזה צריך לתקן.